שלום וברכה לכל המאזינים שלנו, של סטודיו קליטה, יש לנו את הכבוד הגדול לקבל פה הבוקר את נתן שרנסיק, שרנסקי, סליחה, יושב ראש הסוכנות היהודית, ידידי וגם ידיד העלייה ואפילו סמל העלייה אפשר להגיד פה במדינת ישראל, וחשבנו שבימים האלה של ראש השנה, של תחילת שנה, זה פשוט טבעי מאוד להזמין אותך לסטודיו שלנו, אז ראשית תודה רבה שבאת, שהסכמת לבוא. בלו"ז הצפוף מאוד שלך, ובוא נתחיל ישירות, הרי שנה חדשה, אנחנו עכשיו בשיא התקופה הזאת של השנה החדשה, מה, מה, מה יכול להיות המסר העיקרי שלך לעולים החדשים בכלל ולעולים מצרפת שבאו בשנים האחרונות ושגם הגיעו בשבועות האחרונים למדינת ישראל? קודם כל שנה טובה, ובואו נהיה אופטימיים, תסתכלו על אלה שלא ארצה לפני שלושים שנה, לא ארצה לפני עשר שנים, ואם יש לכם אה, היום בעיות, קשיים, אז תהיו בטוחים בעוד כמה שנים אתם תסתכלו אחורה ותגידו כמה טוב שעלינו עכשיו ולא חיכינו. אז אה, אה, תמיד טוב לעלות לישראל, אבל בזמן של החגים אתה מרגיש את הלחץ של היסטוריה. Uh, יותר חזק, ועם כל השינויים הדרמטיים שקרים uh, בעולם, אין לי ספק uh, שמי שהחליט uh, בצרפת שבזמן לקחת ילדים לארץ ישראל עשה בקרן נכונה. אוקיי. Okay. עכשיו, אז ידוע לכולנו בעצם שבשנים האחרונות, בארבע שנים האחרונות, עלו כ-30 אלף uh, עולים מצרפת. Uh, זה מצד אחד. מצד שני אנחנו יודעים גם על ירידה מסוימת אה, ב, בזמן האחרון אז נכון שאנחנו נשאר השנה כנראה בסביבות ארבעה טלפונים מצרפת שזה פי ארבעה ממה שהיה לפני הגל עלייה הזה אז אנחנו, אני רוצה לשאול את השאלה הבאה מצד אחד יש לנו עלייה גדולה שהגיעה, מצד שני יש לנו ירידה ומצד שלישי יש מחקר שהתפרסם בצרפת לפני משהו כמו קצת יותר משנה שבמחקר הזה יותר מ-40 אחוז מקהילת יהודי צרפת אומרים שהם רוצים לבוא לישראל, שזה בערך 200 אלף איש, ו-13 אחוז, שזה כ-60 אלף איש, אומרים שהם מתכוונים לזה ברצינות. <אז>, אז השאלה היא למה הם לא עולים ואיך אנחנו יכולים לעזור לעזור להם כדי להגשים את החלום הזה של העלייה לישראל. כן. קודם כל, אני חושב הנתון הכי בסיסי, שזה גם לפני כמה שנים, שחצי מהיהדות צרפת החליטו שהעתיד של ילדים שלהם לא יהיה בצרפת. ואני חושב שנתון זה לא השתנה, וזה שיש נתון ש-40 אחוז חושבים לעלות לישראל, זה רק מחזק את אה, המציאות. אז זה קודם כל אומר על מגמות שיש היום בצרפת ובאירופה בכלל, מגמות שמחזקות הרגשה של איגודים שלא לא נוח לכם שם. זה לא בית, בטח שזה לא בית לילדים שלהם. יחד עם זה, זה לא בריחה, זה לא בריחה מפוגרומים, זה לא בריחה משואה, זו החלטה שאנשים מקבלים לפי מצב כספי שלהם, מצב של בריאות, מצב מים, לימודים של ילדים שלהם, הם מתכננים את החיים שלהם. ומה שקרה, מצד אחד התפתחויות פוליטיות בצרפת נותנים לכם הרגשה טוב, יש לנו עוד שנה, שנתיים, שלוש לחכות ולהעריך ולהתכונן יותר טוב. מצד שני, אנחנו בישראל, אי אפשר להגיד שעשינו הכל בשביל לעזור אה, לפתור בעיות, אם זה בעיות של תעסוקה, בעיות של דיור, וכאשר מדובר על אה, עלייה של בחירה חופשית, תמיד הנושאים האלה פרקטיים מאוד חשובים. ואז אני חושב שאפשר לעשות הרבה יותר בשביל לחזק את המגמה של העלייה, אבל סך הכול אני אופטימי, ואני לא מתרגש מירידה ל-20% בשנה אחת, ואחר כך עלייה ל-20%. צריך להיות, לראות כל הזמן מהי מגמה, מה הוא בראש של אנשים. אבל מצד שני אסור לנו להריד אחריות מממשלה, מממסד, מסכנות יהודית, מקליטה. אנחנו כמובן צריכים לעשות הכל בשביל לחזק את המגמה. אז אם המגמה, כמו שאתה אומר, זה בעצם 50% אחוז מיהודי צרפת רוצים את העתיד, עתידם, או עתידם וגם את עתיד ילדיהם מחוץ לצרפת. כן. אז בואו נשאר קצת בממסד. מבחינת ממשלת ישראל, מבחינת הסוכנות היהודית, האם יש ומה צריכה להיות האסטרטגיה כדי לעודד אותם? וזה לא כל כך לעודד, כי הם כבר מעודדים, הם כנראה משוכנעים שהם רוצים לבוא לפה, אבל כנראה שחסר משהו כדי לעזור להם לבוא לפה, כדי לתת להם להגשים את זה. מה צריכה להיות האסטרטגיה? טוב, קודם כל, אתגרים גם אותם אתגרים שהיו גם בזמן של עלייה של מיליון יהודים מברית הממצאות, עליות מארצות הברית ומדינות אחרות. קודם כל עבודה, עבודה מתחילה מהכרה בדיפלומט וכמובן לאהדות צרפת זה נראה ממש כל כך לא הגיוני, כל כך לא מכובד, כל כך אנטי-ציני שיש בכלל איזושהי בעיה עם הכרה בדיפלומט, אני רוצה להגיד שאותן בעיות היו לפני שלושים שנה עם דיפלומט של רופאים ומכנדסים מברית הממצות לשעבר, והייתי בין אלה שהיינו מארגנים הפגנות ענקיות מול משרדי ממשלה, משרד בריאות, או משרד עלייה, משרדים אחרים, עם דרישה להכיר בדיפלומות. והיום לא רק שמכירים כל הדיפלומות האלה, אבל בוכים שכל הרופאים האלה היום יוצאים לפנסיה, פתאום חסר לנו הרופאים. אז אני יכול להגיד מניסיון שלי, והיום אני ממסד, אבל אני יכול להגיד, עולים חדשים צריכים לדעת, להתארגן, אנחנו, אנחנו, גם אני הייתי עולה חדש, אנחנו אזרחים לכל דבר מהרגע הראשון שאנחנו בארץ, אנחנו צריכים לקחת יוזמה בידיים שלנו, אנחנו צריכים להפגין, ללחוץ, לעשות לובי בכנסת, מבחינה זו אני מאוד שמחתי שיש קליטה. אני רק עדיין לא צומח שיש, אני לא רואה מספיק הפגנות על יד כניסה לסוכנות או למשרד קליטה או למשרד ראש הממשלה ובואו נגיד אמת, זה, האמנתי בזה אז ומאמין היום, ממסד לא יפעול אם לא יהיה לחץ ציבורי וכי סך הכל תמיד לפוליטיקאי גם קשה לקבל איזשהם החלטות שעושות הטבות שפות לעלים ולא נותנים זה לבוחרים מרכזיים, לאחד קור של בוחרים, זאת אומרת לוותיקים. <אח> אז היו דברים בעולם, הצלחנו אז לעשות כל מיני הטבות לעלייה ממדינה זו או אחרת. אני חושב שזה צריך להיות גם כיוון של לובינג היום. Uh, נושא, אני מאמין, יותר קשה, נושא של דיור, למה יותר קשה? כי היום זה קשה, נושא קשה במדינה, שהייתה עלייה שלנו, היו כל מיני תבואות לעלים, אבל בסך הכל לא היה פער כל כך גדול בין מחיר של דירה ומשכורת ממוצע, וכאן יותר קשה לעשות גם הטבות. ספציפיות לעלים בתחום הדיור, כאשר יש בעיות כל כך קשות לזוגות צעירים אחרי צבא וכו' וכו'. אבל עוד פעם, אם יש לנו גישה ציינית, אז אנחנו חייבים לעשות את זה. אני חייב להגיד, אז כשהייתי פעיל עלייה ולחצנו על אריאל שרון, שהיה אחרי דיור, על יצחק שמיר עצמו, על... יוסי בלין ושימן פרס שהיו אחראים על התעסוקה, אז כן דרשנו דברים מיוחדים לעלייה, שלא היו לו ישראלים, ולא צריך להתבייש לעשות אותו דבר גם באיזו... אז בואו נדבר על זה קצת, כי יש פה סוג של פרדוקס, מצד אחד אתה מדבר על גישה ציונית, מצד שני הרי, ועל הפגנות אפילו, מצד שני כמובן שיהודי צרפת הרי רובם, לפחות ההורים שלהם יצאו אז להפגנות אפילו למענך כדי לשחרר את יהודי ברית המועצות אז היה נגד המשטר הסובייטי נקרא לזה ככה בשביל יהודי צרפת לבוא לישראל להגשים את החלום ולהפגין זה נשמע קטסטרופה כאילו איך יכול להיות שהם יכולים לעלות לישראל להגשים את החלום של העלייה ומצד שני לצאת לא נגד אבל לצאת בהפגנות נגד הממסד כדי להילחם איך מסדרים את הפרדוקס הזה? אני לא מבין למה כאן פרדוקס אנחנו לחמנו נגד קג"ב, דרך, היינו מוכנים לשבת בבית סוהר, היינו אסירי ציון, פעילי עלייה, סירובניקים במשך עשרות שנים. זה לא מפריע לנו שעלינו ארצה להקים ארגון, סובי ג'יר ריזיינד פורום, פורום ציוני יחידי ברית המצות, שראשי הארגון היו כולם מבתי סוהר וסירובניקים של עשרות שנים, ואנחנו הובלנו הפגנות. ללחוץ על הממשלה שלנו, זה לא מוריד אפילו טיפה מהחווה שלנו לארץ למ� ישראל, למדינת ישראל ולממשלת ישראל. והיינו גם ידידים אישיים של אותם מנהיגים, אבל רצינו שיהיה לנו מדינה, מדינה דמוקרטית, מדינה יהודית דמוקרטית. במדינה יהודית דמוקרטית צריך להשתמש בכל הכלים של דמוקרטיה. וזה ידוע שמבחינה זו ממסד במדינה דמוקרטית צריך להרגיש לחץ ציבורי לא פחות, אלא הרבה יותר ממי שבדיקטטורה. בדיקטטורה מה שחשוב זה לא לחץ ציבורי, זה לחץ של דיקטטור. אצלנו ברוך השם יש דמוקרטיה מלאה וצריך להשתמש בכל הכלים, גם דרך לובינג בכנסת כמובן, וזה מתחיל, אבל גם דרך לחץ ציבורי. אז בוא נדבר קצת גם על, על הדבר הזה ואולי לתפקיד של המגזר השלישי בכלל ושל קליטה אולי בפחד הרי בזמן האחרון קליטה גם הוא גם ארגון גג של יותר מ-80 עמותות שפועלות למען העלייה והקליטה בעיקר של עולי צרפת בישראל זה מצד אחד דיברת קצת על הלובינג בכנסת אנחנו הקמנו פה בעצם שני דברים גם את הסטודיו קליטה הזה כדי לעזור לעולים לא בקליטתם וגם את המרכז תעסוקה שלנו, את ההאב תעסוקה פה בירושלים שקיבל אה, כאלף עולים כבר בשישה חודשים האחרונים מה עוד אפשר לעשות והאם אפשר גם לחלום על חיבור בין מגזר שלישי לבין ממסד כדי להכפיל את הכוח הזה הרי אולי לעשות עוד מרכז תעסוקה כזה בתל אביב, עוד דברים עוד יוזמות, אפילו בדייני דיור, אולי זה יהיו עוד מאוד עוד מאוד קשה, אבל yeah. מה אפשר לעשות ביחד כדי בסוף לקלוט את העולים האלה ושוב לעודד את האלה שהיו רוצים yeah. לבוא ולא באים היום? קודם כל, בואו אני אגיד, את הסוד, של הצלחה, של פעיל בכל תחום ותחום פעיל צהורי. סוד שגילתה לי אשתי, אביטל, כאשר עליתי ארצה, ונפרדנו, כשנפרדנו בברית המועצות, היא הייתה... אישה שבקושי דיברה כמה מילים בעברית והייתה תמיד מאוד שקטה וצנועה וכשנפגשנו 12 שנה אחרי זה היא כבר הובילה הפגנות של מאות אלפים אנשים ופתחה דלתות לכל מנהיג בעל העם, זה מיטרן, האם זה טייט שלו, זה רייקן וכמובן היא עבדה עם כל הארגונים היהודים. והיא אמרה לי, אתה יודע, עכשיו כולם ירצו שאתה תהיה חלק מהם. אל תצטרף לאף אחד, תעשה דברים שאתה מאמין בהם, תוביל. ואתה יודע מתי אתה מצליח? אתה מצליח ברגע שממסד מצטרף אליך, נותן כסף, הוא לוקח כל הקרדיט לעצמו, אז זה הצלחה. כי בסוף הם צריכים לקבל כסף, קרדיט אחרת גם לא יכולים להשקיע. בזה כסף, אבל אז רעיונות שלך התבצעו, וזה היה סוד של פעילות שלי במשך כל השנים. אז אני אומר, האם צריך להשתמש במגזר השלישי? חייבים, זה מצוין, זה סוף סוף שיש אנשים פרטיים שמוכנים לתרום ולהתגייס, זה הכוח של העם יהודי, לא צריך לחכות כל הזמן שיהודים מאמריקה ייתנו כסף למשהו שהממסד מבקש מכם. אז מבחינה זו קליטה זה יוזמה מצוינת של יוזמים בגזר השלישי, כמו שאתה אומר, צרפתים. עכשיו, מתי תהיה הצלחה? ברגע שפרויקטים שאתם יוזמים, ממסד תומך, תומך בגדול ומעביר את התקציבים לזה. אני יכול להגיד מדוגמאות שלנו שהתחילה עלייה גדולה מברית המצות ‫היה פרויקט מחנות קיץ לדברי רוסית. אמרו, מה פתאום? מה זה, זה גטו נעשה? אז גייסנו ממקומות פריטים 200 אלף דולר לפיילוט. אחר כך משרד קליטה ‫והסוכנות האיגודית ‫התחילו במשך כמה שנים לעשות בגדול מחנות קיץ, כי התברר שזה דרך לקליטה. תיאטרון בשפה רוסית אמרו מה, ‫השתגעתם דבר אנטי צני, לא ניתן לכם כסף. ‫גייסתי 24... אלף דולר במקום לא ציוני בניו יורק, הבאתי שחקנים ראשונים, היום זה תיאטרון בין הכי מוצלחים, תיאטרון גשר, אף אחד לא יגיד שהוא לא מוצלח, וכמובן הממסד נותן לזה הרבה כסף, אבל הכל התחיל ממגזר שלישי. ואותו דבר היה בחינוך, מחנה עם שבח מופת, היום כולם אוהבים שבח מופת, זה מצוין. הממסד היה מאוד נגד איזה ש... Uh, חינוך אליטיסטי שיהודים בברית הממצאות מביאים uh, עם דגש על מתמטיקה ופיזיקה. היום יש שילוב של כל הרגישות האלה בחינוך ו... ישראלי, ומי שעשה את השילוב הם בין הכי uh, מוצלחים. אז uh, כמובן כאן הכל תלוי גם בניסיון חוכמה של אנשים של המגזר השלישי, מנהיגים של קליטה. אתם צריכים לזהות פרויקטים שיש לכם פוטנציאל ויש לכם חישובים. אתם יכולים לזהות זה הרבה יותר טוב מממסד, ואתם צריכים להבין את זה, ואז אנחנו חייבים להבטיח שממסד יתמוך בזה. אז בואו נגיד שאנחנו בדרך הטובה, היות וה... בתעסוקה בירושלים יש לו תמיכה גם מעיריית ירושלים אנחנו okay. עכשיו במגעים עם לפחות עוד שתי רשויות כדי לפתוח מקום כזה בישראל אז זה כבר okay. דרך טוב אז אנחנו נסיים את הרעיון אבל לפני שאנחנו נסיים לפני שמונה ימים אנחנו קליטה יצא בפרויקט חדש בשם קליטאים שבעצם כל הסיפור הוא לקחת גם החגים ולקחת חודש השנה הרי אנחנו נדבר הרבה בימים הקרובים על תשובה על תפילה וגם על צדקה ויצאנו בכחייה לעולים ותיקים וגם לצברים לא לתחום כסף לתחום זמן לעולים החדשים ורק בשמונה הימים האחרונים קיבלנו כבר 600 מתנדבים שמוכנים לתחום מזמנם אה, לעלייה הזאת, אנחנו נעשה גם ערב גדול ב-27 לספטמבר ורצינו גם אה, להזמין כבודו את יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי ולשאול אותו האם הוא מוכן לתחום שעה אולי, לא, אולי לעלייה מצרפת בעצמו, חשבתי בעצמי אולי לתת איזה שיעור שחמט לאיזה ילד כזה שעשה עלייה אולי הייתי מוכן להצטרף לסיפור הזה. בוא אני אציע לך משהו יותר טוב. אני עושה בתוך uh, משחק סימולטני עם עשרה עולים מצרפת, עשרים uh, איש תוך שעה. אז זה יהיה כאילו עשרים שעות. אוקיי, אז קנינו. אז אנחנו, <laughs> אז <laughs> אנחנו <laughs> כבר יכולים גם להגיד <laughs> למאזינים, <laughs> כן. uh, יושב ראש הסוכנות נתן שרנסקי, אנחנו נערוך את זה, אנחנו נארגן את הסיפור הזה, אנחנו נזמין לפה עשרים עולים, אולי לאו לא, לא דווקא מצרפת, למשחק סימולטני נג, נגד נתן, ונראה מי יצליח לנצח אותך. לא נראה לי שזה יקרה, אבל אולי, אולי, נראה לי במכביה שהיה דבר כזה, לא מזמן, ואף <laughs> אחד <laughs> לא ניצח. אף אחד לא, ו... לא ו... ניצח. היו עשרים שחקנים, שלושה תיקו. שלושה תיקו, יפה. אז אולי יסתפקו בתיקו. אז אנחנו מאוד מאוד רוצים... בסדר, אבל אולי... ככה אנחנו נהפוך שעל של התנדבות לעשרים שעות. בעצם שעות, יפה, יפה מאוד. אז אני קיבלתי וקניתי את זה. תודה רבה לך, נתן שרנסקי, יושב ראש הסוכנית היהודית. תודה שנה טובה. כל טוב, תודה רבה.